שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, לא כל כך שבועי יותר לפי הירח. הפעם בערך מה-18 לאוקטובר ועד ה-31 לחודש ככה. ניתן לכם תחזית קדימה, פה אני מדברת על האנרגיה שנמצאת במרומים, משפיעה על כולנו, בנות ובני כל המזלות, ואיך להתמודד איתה טוב יותר. אז מה קורה אצלנו בשמיים? אנחנו בימים של התגברות אנרגטית, לא שהיה חסר לנו כזה דבר מקודם. השמיים בסערה, הם ימשיכו להיות בסערה. הזמן הזה הוא לא רגוע. אנשים שואלים אותי מתי יהיה יותר טוב. אני אומר, תעשו טוב עכשיו. אי אפשר לדעת מה יהיה אחר כך. בואו נעשה טוב עכשיו. כלומר, באמת, העניין הזה של חכות לזה שיהיה טוב. עבר, חלף, אנחנו כבר לא בעידן הזה יותר. זה לא עובד ככה בצורה כזאת יותר. וזה רק בגלל שאנחנו נהיינו חזקות וחזקים מדי. אולי מדי למוסר, הערכים והתודעה שלנו שעוד לא הגיעו ליכולות שלנו. אבל אנחנו נגיע לשם. באופן כללי, אנחנו ב-18 לחודש רואים את כוכב התקשורת, מרקורי, כוכב ההתארות שלנו בחברה והמחשבות וצורת הדיבור והדיסקוס שלנו, עומד מול חירון הפצוע המרפא. זמן שתקשורת מקרבת היא חשובה, דיברנו על זה חלק מהתהליך הזה של נסיגת מרקורי העכשווית, כבר היה בהתחלה, עכשיו שוב. תקשורת מקרבת היא מאוד חשובה, צריך להיזהר, אנחנו נורא פגיעות, יכולות להיפגע מאוד, מאוד בקלות, וחס וחלילה חס אפשר לפגוע גם מאוד בקלות. זה מתחיל לדעוך ב-18 לחודש, אבל ה-18 וה-19 הם ימים של התגברות אנרגטית לקראת הירח המלא ב-27 מעלות תלה ב-20 לחודש. שעה פחות או יותר 5:40 אחר הצהריים, אני לא זוכרת בדיוק את השעה המדויקת, אבל פחות או יותר. הוא יוצא בדיוק על האופק של מדינת ישראל, כלומר זה תהליך ירחי של 29 וחצי ימים. שכרגע אנחנו נמצאות בסיאו, אפשר לומר, שהוא מאוד נוגע למה שקורה במדינת ישראל. הוא יכול יותר להיות רלוונטי ולהלהיט את הרוחות והרגשות כאן בישראל באופן ספציפי. הירח הזה בתלה עומד במולות למאדים ובמרובה לפלוטו, וגם אריס נמצאת כל התקופה הזאת במרובה לפלוטו, אבל עכשיו השמש והירח מצטרפים לטיסקוור בשמיים שנוצר בזמן הירח המלא הזה. עכשיו, מה זה אומר בעברית? זה זמן שהאנרגיות הן מאוד חמות. אנחנו נכנסות לזמן שהוא בהחלט זמן ש... כמו שפיליפ קיי דיק כתב ב-Demolition Man, Enhance your calm, הגבירו רוגע. נסו לא להגיב, אלא להביט בתגובות הרגשיות שלנו, להבין מה מתרחש שם, לנשום, לעצור רגע לפני שאנחנו מגיבות ומגיבים. גם אם אנחנו חוות עכשיו רגשות קשים, רגשות דרמטיים. מצד אנשים אחרים, החוכמה היא באמת לא להיקלע לתוך המערבולת הזו, אם אנחנו יכולות, ובאמת להישאר איזשהו אי של שפיות, כפי שנאמר באזורנו. זה לא קל בזמן הזה. זה לא קל, זה זמן מאוד מאבקי, שמרים לנו את ה... בפנוכו, מרים לנו את הרגשות הכמוסים, אלה שהיו ככה בדמדומי התודעה שלנו. אנחנו לומדות להבין את עצמנו ואת הפעולות והחשקים והמאבים שלנו טוב יותר. אבל התהליך של הלמידה הוא לא תמיד קל. יכול להיות מאוד חווייתי. חשוב מאוד שדרך הזמן הזה אנחנו נשמור על הספינה שלנו, על מי שאנחנו, על הפעולות שלנו, והניווט שלנו, שלא ייפגם באותם הפגמים שעלולים להתרחש כרגע בסערה הרגשית הזאת שאנחנו נמצאות בשיאה, יש לומר. אחרי ה-20 לחודש, ככה אנחנו מרגישות לאט לאט רגיעה, עדיין ה-21 הוא יום מאוד לא רגוע, הוא יום שבו אנחנו יכולות להרגיש שמצד אחד יש דרישות של היומיום והמציאות, ומצד שני אנחנו כבר רוצות מאוד שיהיה שינוי, שתהיה התקדמות, שיהיה משהו חדש ומשחרר. חשוב אורך רוח ב-21 לחודש, כשהירח במרובה לשבתאי ובדיוק על אורנוס, מדגיש את המרובה ביניהם.
ויום לאחר מכן יש מרובע מדויק, שזה בדיוק הסערה הרגשית שעליה אני דיברתי קודם, בין מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית והפעולות האישיות שלנו והחשקים והמאווים, האימפולסים שלנו, אל בין פלוטו. פלוטו ששייך לעקרב, מאדים ששייך לטלה, אומרים שפלוטו הוא האוקטבה הגבוהה של מאדים. המאווים והרצונות והפעולות שלנו מתבטאות דרך מאדים, אבל הסיבה שאנחנו עושות אותן, הסיבה, זו שמצויה מתחת לפני השטח, זו שאנחנו לא תמיד מודעות אליה בכללותה, בתת מודע שלנו, זה פלוטו. אומרים שאם מאדים זה כעס, אז פלוטו זה זעם. כלומר, יש שם איזושהי עלייה של אוקטבה, בין אם זה לעומק או בעוצמתיות של הדברים. וכשהם עומדים במרובה אחד לשני, אנחנו בהחלט נכנסים לזמן שיש לו אספקט לא רק מאבקי וסוער מאוד בתחום האישי והרגשי, אלא אפילו בתחום היותר כללי ובתחום היותר ציבורי, הוא זמן שיכול להיות מאופיין על ידי קונפליקטים, שלא נדע, שלא ניכנס עוד פעם לאיזשהו מאבק צבאי חס וחלילה חס ושלום. התגובות שלנו וכמה הן מתונות ומדודות, והאם הן באמת פועלות כדי להטיב דברים בטווח הארוך, אלה שאלות חשובות לזמן הזה. ההקלה מורגשת כבר ב-23 לחודש, הוא מצוין לקריירה, מצוין להתקנות של דברים אסטרטגית, מצוין לדברים ש... אנחנו עושים פרק מהם, אבל התהליך עצמו הוא ארוך טווח. והוא חשוב להתפתחות ולסטטוס שלנו באיזשהו מקום. ה-24 לחודש הוא טוב לחתימות על הסכמים. מרקורי כבר... באמת, תראו, מרקורי נמצא בימים הכי קשים של הנסיגה שלו, שהוא עוצר ומתחיל לזוז קדימה עוד פעם. אז בגדול, אנחנו לא אוהבות לעשות דברים בימים האלה. אבל כשהוא נמצא משולש לירח, יש לנו איזשהו רגע שאנחנו יכולות להשתמש בו, אם צריך לחתום על משהו, אם צריך לאשר איזשהו חוזה, זה זמן טוב. זה זמן טוב גם פשוט לדבר על דברים, שיחות וכדומה. 25 לחודש, יום סופר אנרגטי בשמיים. יש משולש בין... הירח ויופיטר ומאדים שנוסך הרבה מאוד אנרגיה באוויר ונותן לנו הרבה מאוד תחושת יכולת. אנחנו מרגישים את זה גם ב-26 עם משולש בין השמש והירח, וה-27, 28, 29 ונוס עוברת כמה מהלכים, ונוס היא כוכב המערכת יחסים שלנו עם אנשים אחרים, עם כסף ועם עצמנו, והיא עוברת איזשהו תהליך שיכול להיות מצד אחד מאוד מרחיב, מאוד רוחני ומאוד רומנטי. אך מצד שני, יכול קצת לנתק אותנו מהמציאות, יכול לעשות אותנו קצת אוטופיות. אז מה שאני מבקש מכם ב-27, 28, וגם ב-29 לחודש, זה תהנו, תהנו, אבל אל תאבדו את החוט שלכם לכדור הארץ ולמציאות. ועוד מה שרציתי לומר זה שב-30 לחודש אנחנו מגיעים ל... מרובה בין השמש לשבתאי, זה זמן של חשבון נפש, זמן של הסתכלות על כמה אנחנו עומדות בציפיות של עצמנו, כמה אנחנו בוגרות, כמה אנחנו אחריות, כמה זרענו טוב. וכדאי להתכונן לזמן הזה, כדאי להתכונן לזמן הזה, להבין שהוא מגיע ולדעת שאנחנו קודם כל ניתן את הדין וחשבון בעיני עצמנו, אבל כמובן שגם התוצאות של הסביבה צפות בזמן הזה, ואנחנו יכולות לראות אם... זרענו טוב, או סתם נחלחנו את האדמה במוץ, אז הדברים האלה צפים. כמובן שזה זמן טוב להבין שלקיחה של אחריות ועמידה בחוקים של עצמנו, שם מצוי הכוח, שם מצוי החופש האמיתי שלנו. אני רוצה להזכיר שנפתחת קבוצת מתקדמות. אני רוצה להזכיר שאני רוצה לפתוח פה קבוצה פרונטלית, ואנחנו עדיין מחכות לאחד או שתיים שיצטרפו אלינו. אני רוצה להזכיר שיש איתי קריאות אישיות, ותמיד אפשר להתייעץ איתי. תודה לכם שאתם משתפים את זה, תודה לכם שאתם מגיבים על הכל, קניה פיילר וג'ורג'ה מאחוריי. שנחיה הרבה ונצגשג, להתראות.